איך זה להיות אימא בפעם הראשונה? אני חושבת שיש איזשהו הלם. פתאום יש איזשהו יצור קטן שתלוי בך. ווואלה, אף אחד לא אמר לך מה עושים. לא היית בבית ספר, כאילו... ואחרי לידה יש צניחה מטורפת של ההורמונים. אז את מהי מטורף של אחרי לידה, את יכולה גם לרדת לדאון. וזה דברים שאף אחד לא מספר לך. לא האמא, לא הסבתא. כאילו, יש תחושה שכולם מצפים שתהיי מאושרת. הלו, ילדת, תהי שמחה. כולם מסביבך מבסוטים, מאושרים, מזל טוב, מחייכים, איזה מאמי, איזה מותק. בעצמך, אבל את גם קצת פחות, לפעמים. ולא בגלל שאת לא אוהבת את הילד, את אוהבת אותו מאוד, אבל את אומרת, רגע, אני הלכתי לאיבוד בכל המקום הזה. לא סיפרת לי את זה. כן, כן. ויחד עם זאת, ילד זה הדבר הכי מתוק שיש. ויש להם מתיקות, וזה מדהים. ויש ימים שהם קצת פחות, ויש רגעים שהם קצת פחות. וזה בסדר, זה בסדר, כמו כל דבר. והכף השנייה זה כשנולד הילד השני.